טוב, אז מה קורה חברים? אני רגע אנמיך את הזה. אני יודע, הרבה זמן לא העליתי סרטון, אבל עכשיו אני מוכן להעלות סרטון, לעלות ל-21,000 גביעים. אז כן, לא העליתי הרבה מאוד זמן, אני יודע, סליחה. העליתי סרטון בתחילת המלחמה, ומאז כבר לא העליתי סרטונים. אני יודע. הסרטון שאני עושה עכשיו זה כדי לעזור לכם. וכן, אם תרצו, אני אפילו אפתח בשבילכם מועדון. או אם אתם רוצים, אני אפתח מועדון ולערוץ. וכן, יש לי שאלה. איזה רמה הקוף אצלכם? איזה רמה מיקו אצלכם? וכמה גביעים הוא? מעניין אותי מאוד. אוקיי? נעלה ל-21,000 גביעים עם... נראה לי שאם... איך קוראים לה? ג'נט, כן, ג'נט. בוא נעשה דנדינו, כן, לכוח. מה יצא? אוקיי, מה יצא? יצא משהו? כן, יצא שוד. איזה מפה? זה מפה טובה. ורצף ניצחונות אצלי זה 8. יאללה, משחק ראשון. אם לא ילך טוב, אני פשוט אחליף דמות. אני מקווה שהסרטון... יפי, אנחנו נגד... לא, טוב, אנחנו נגד בוטים, אנחנו מנצחים. טוב, אז... כן, יש לי ליד כל הסיכות, יצא לי בסטאר דרופ, בקופת חזרה, כי שיחקתי. אוקיי. רגע, בוט הרג אותי, אבל הכל בסדר. וואי, סליחה אם אני לא מדבר, פשוט אני רוצה להתרכז במשחק. בואנה, הבוטים האלה טובים, גדלו. למה אני לא יכול לעשות קאט? בום. ביי. שלחתי אותו לחשב, תמות, לאון תמות. טוב, לא משנה, תמות. טוב, אנחנו אשכרה מובילים עליהם. אני בשוק. יופי, תעשה קצת נזק. ותגידו לי מה אתם חושבים על העונה, כי אני חזרתי לשחק ברול סטארס, וביום אחד אני עולה לכיוון. בום. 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 ביי. יואו, זה התקפה. בום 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 בום. תגידו לי מה אתם חושבים על ברול סטארס. תהרוג אותי ליאם? יופי. וואי, אין לי כל כך תוכן לעשות לכם. כאילו, תציעו לי משחקים אם אתם רוצים שאני אעשה לכם חוץ מברול סטארס. ולמי שלא יודע, יש לי עמוד טיק טוק של פורטנייט. כן, אני משחק פורטנייט, את פשוט לא יודע לצלם מהזה. ואני בקור עומד להיות שחקן מחשב. יואו, רצף ניצחונות, יופי. 3 גביעים, יואו. נראה לי אני אחליף דמות, כן, אני אחליף לבני. יואו, 21,000, אני כזה מחכה. ותגידו לי בתגובות איזה דמות אתם רוצים. אני אגיד לכם, לא, אני אראה לכם את הדמויות שלי, ואנחנו נגד בוטים, אני רואה. תגידו לי איזה דמות אתם רוצים, כאילו אני אראה לכם את הרמה, אני אראה לכם את כל הרמות של הדמויות, את כל הרמות של הדמויות אצלי, ואז תגידו לי לאיזה רמה אתם רוצים שאני אעלה אותם, כמה גביעים, כל אלה. אוקיי, בואו נטבע למפה הזאת. אחלה דמג' לבוטים, אוקיי.
וואי, אני מקווה שאחותי לא תיכנס לחדר ואז אני אצטרך לעצור את כל הסרטון הזה. ואז הוא הלך. אז אני חייב לעשות אותו מהר. בואי לפה גברת ותקחי איזה קודם. בואי גברת שמנה, ובואי תקחי איזה ממה. טוב, הדוב הזה לא חזק, תהרוג אותו. תגידו לי אם אתם רוצים עוד פעם סרטונים בן דוד שלי. כן, אז אם אתם רוצים תגידו לי בתגובות. אוקיי? אלה הסיכות שאני משתמש בהם, יש לי את זה גם, יש לי את זה. טוב, יאללה התקפה אמבר, התקפה, יאללה התקפה. נייס, נייס, גם הרצף ניצחונות על 5 עכשיו. אני אשבור שיא בטח. ניתן לך לייק, כי אתה שחקן כוכב. מוכנים לזה? 3, 4 אני ארים את הכל כאן רוצה לשמוע. מה? זה דילג לי על סטאר דרופ? זה דילג לי על סטאר דרופ? אני לא יודע מה יצא אפילו. אני לא יודע מה יצא אפילו. נו באמת, נו באמת. יצא סטאר דרופ, אבל לא קיבלתי אותו. אוקיי. תגידו לי, אני אגיד לכם, אני אראה לכם דמות. תבחרו או אותו לא לרמה 20 או אותו לרמה 19 כאילו קשה, או את ברוק לרמה 20.